שלום וברכה לכולם, ערב טוב. כידוע, כל יום רביעי אנחנו מוסרים שיעור בפרקי אבות ולומדים כל משנה ומשנה ומשליחים אותה לגבינו בצורה אקטואלית לחיי היומיום בזמננו. אנחנו לפני שבועיים התחלנו בסדרה החדשה של פרקי אבות ופתחנו בהקדמה של המשנה באבות. כעת אנחנו נמצאים במשנה הראשונה, בפרקי אבות. המשנה פותחת במילים הבאות. משה קיבל תורה מסיני. אז הסברנו. הרי זה משפט לא נכון, לכאורה. כי משה רבנו לא קיבל תורה מסיני. משה רבנו קיבל תורה מבורא עולם. בורא עולם בא מסר את התורה למשה רבנו בהר סיני. אבל לא נכון להגיד שמשה קיבל תורה מסיני. אז הרחבנו בזה מאוד הרבה, והבאנו את הגמרא, במסרת סוטה דף A, שהיא אומרת שבורא עולם אישרה את שכינתו על הר סיני, ודווקא שם הוא נתן את התורה למשה רבנו, בגלל שהר סיני זה בעצם היה הר הנמוך ביותר, אז בא להגיד לבן אדם, תהיה ענב ותנמיך את עצמך, כמו שהר סיני המניח את עצמו, ואם תהיה צנוע ותהיה עם מידת הענבה, התורה תהיה הרבה יותר שוכנת בתוכך. אני כתוב, משה קיבל תורה מסיני. מה הכוונה? משה קיבל את מידת הענבה. הוא בעצם למד את מידת הענבה, שזה הכלי לקבלת התורה. הוא למד את מידת הענבה מהר סיני. אני כתוב, משה קיבל תורה מסיני, שהוא קיבל את המוסר של מידת הענבה מהר סיני. עכשיו, דבר נוסף, למה לא כתוב שהתורה נמסרה למשה מסיני? עולם לא כתוב שהתורה ניתנה למשה מסיני. מה זה משה קיבל תורה מסיני? מה זה קיבל? שיהיה כתוב נמסר או שניתן. מה זה קיבל? הסברתי בסייעתא דשמיא שמקבל, קבלה, הכוונה היא כזו. אני באתי, קיבלתי מתנה מאיזה מישהו. ידידי רבי דוד, ידידי ואהובי, רבי דוד עומיד היקר. אדם בא, קיבל מתנה מחברו. מה זה קיבל? קיבל, זה עם כל המשמעות של הדבר. הוא קיבל, והוא התרגש כל כך, והוא התחבר בלב למי שנתן לו את אותה מתנה. כי קבלה, כמו שכתוב, לימוד הקבלה. כמו, קיבלתי דבר מדבר. זה בעצם, הושפעתי, קיבל, יש לי השפעה מהדבר הזה. אם כתוב, נתתי או מסרתי, אז זה סתם כמו איזה חן. כך חפץ, העברתי ספר ממקום למקום, נתתי אותו בשלום עד ישראל. אין כתוב שמשה קיבל, כלומר משה, הוא הושפע והוא קיבל את כל העומק, את כל הפנימיות שיש בתורה, ואז הוא העביר אותה בעצם. הלאה, אחרי כתוב משה קיבל. עכשיו, אחרי שהוא קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע. יהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה. אם הציבור היקר ישים לב, אז המשנה תמיד חוזרת על המילים מסרוע, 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 מסרוע. לא כתוב, ומשה נתן ליהושע, ויהושע נתנו לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים נתנו, אלא כתבו את המילה מסרוע דווקא. למה המשנה באבות השתמשה במילה מסרוע? למה לא נתנוע? למה לא העבירוע לאנשי כנסת הגדולה? למה דווקא? ונביאים מסרוע. למה המשנה השתמשה בביטוי מסרוע? חידשנו בסייעתא דשמיא שבמילה מסרוע יש עומק. מסרוע זה מלשון העברת מסרים. כלומר, אם אדם חושב להעביר את התורה לשני, כמו שמעבירים חפץ, או כמו שמעבירים רכוש, העברת בעלות מאוטו לאוטו, הוא לא רוצה בכלל להיות מושפע ממך, הוא בכלל לא רוצה להיות חבר שלך. סתם שני בני אדם, אתה קנית ממנו את האוטו, שילמת לו כסף. הבעלות הוא עברה מאחד לאחד. ושלום על ישראל, נקודה. תורה זה לא העברת בעלות של רכב. תורה זו לא העברת בעלות של דירה. את התורה מוסרים מאחד לאחד, מסרוע לאנשי כנסת הגדולה. מה זה מסרוע? כלומר, אדם שמעביר תורה, תלמיד לרב, סליחה, רב לתלמיד,
הוא צריך להעביר עם מסר, מסרוע לאנשי כנסת הגדולה. מה זה עם מסר? איך לומדים תורה? איך מתחברים לתורה? איך נקשרים לתורה? וכדומה. לכן המשנה רבי יצחק התבטאה בביטוי, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע וכולי, ונביאים מסרוע לאנשי כנסת הגדולה. מה זה מסרוע? שהעבירו מסר ביחד עם העברת התורה. מה זה המסר? המסר הוא איך לומדים תורה, איך מתחברים לתורה, איך מתקדשים עם התורה. זה בעצם העברה. ודוגמה לדבר, אדם מרגיש שהוא נמצא לצערנו על ערס דווי. ערס דווי, חולי. הוא רואה ששעותיו ספורות עלי אדמות, אז הוא רוצה להעביר צוואה לבן שלו, שהדירה תעבור על שמו. הוא לא רוצה אחרי הפטירה שלו שלא מריבות בין הילדים, מחלוקת בין הילדים, הוא אומר, בחייו. הוא מרגיש ששעותיו ספורות, נקרא מתנת שכיב מרע. אומר, בני, אתה ממשיך את דרכי, הדירה כאן עוברת על שמך. שום אבא לא יעביר לבן שלו לקח דירה ושלום על ישראל. הוא ישים אותו, יסביר לו, בני, כמה אתה יקר לי, כמה אתה חשוב לי. המסירת דירה שהוא ירצה להעביר לו, היא תעבור ממש במקום פנימי עמוק בלב. מה, שתהיה מסירה אמיתית. שהיא תהיה מסירה עם השפעה, היא תהיה מסירה עם משמעות גדולה מאוד. זה מה שכתוב, מסרוע לאנשי כנסת הגדולה, הם העבירו את התורה עם מסרים, עם השפעה, עם כללים, איך ללמוד ואיך ללמד, ואיך להיות מושפעים מהתורה. לכן המשנה התבטאה בביטוי של מסירה, כי זה בעצם הדבר הגבוה ביותר שיש בהשפעה בין רב לתלמיד. המשנה מסיימת ואומרת, הם אמרו שלושה דברים. מי זה הם אמרו? מי זה הם אמרו? למה השמות שלהם לא כתובים? כתוב, שיהיה כתוב, אנשי הכנסת הגדולה אמרו ככה וככה. למה התבטאו במילים הם? הרי בדרך כלל, ברוב המשניות שיש, תמיד כתוב את שם החכם. רב נחמן אמר, רב יצחק אמר, רבי שמעון אמר. קודם כל זה הסבר נפלא. אז מכילה שיהיה כתוב, ואמרו אנשי כנסת הגדולה, שלושה דברים, כך וכך. הם אמרו. אף פעם לא כתוב את המילים, הם אמרו. אז הסברתי בסייעתא דשמיא, שאתה לא יכול לבוא ולהגיד לתלמידים שלך דברים, תעשו כך, ותתחנכו כך, ותאמרו כך, אם אתה עצמך לא כזה. אז הם, קודם כל, הם היו אנשים מושלמים, הם היו אנשים מיוחדים, הם היו אנשים שבאמת תקנו את המידות שלהם, הם! ואז הם אמרו, ולכן הם יכלו להגיד לך את אותם שלושה דברים. איזה דברים? דבר ראשון, אבו מתונים בדין. אל תמהר לחרוץ גורלות. איי, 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 איי. אתה יושב בבדין, אתה אמור להכריע בין שניים, אתה אמור לשפוט בין שניים, אתה אמור באמת לבוא ולהכריע. במשפטים, בכל מיני דינים שיש, מסע ומתן והכל. ידידי, תהיה מתון. למרות שיש לך התרשמות ראשונית שרובן צודק ושמעון טועה. אל תמהר להכריע שהוא טועה והוא צודק. אבו מתונים בדין. תהיה מתון. תשמע את הטענות, תבדוק, תחקור, תדרוש. תהיה לאט לאט. אל תמהר לפסוק ולהכריע. אבו מתונים בדין. מתון. דבר שני, ועמידו תלמידים הרבה, איי, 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 כל אדם צריך להעמיד תלמידים הרבה. הנה, נקודה. אגב, אני הסברתי בסייעתא דשמיא שזו הסיבה שהמשנה פתחה, אם משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע כל המסירות. ישוע לזקנים, זקנים לנביאים, נביאים מסרוע, נשאר כזאת הגדולה. אם אתה דואג להעביר מסרים הלאה, זה נקרא להעמיד תלמידים הרבה. קיבלת מאבא שלך? כללים מאוד טובים לחיים. אביך לא קיבל את זה מעצמו, הוא שמע את זה מהסבא. הסבא שמע את זה מאבא שלו. והאבא שמע את זה מאבא שלו. ואבא מהאבא והאבא. והסבא מהסבא. כלומר, לפעמים, אותן יסודות שאתה רוצה להביא, שאתה מעביר הלאה, או שאתה יודע אותם, אתה עוד לא עברת אותם הלאה, זה בעצם תורה מיוחדת שכבר היא יכולה להיות אפילו ממשה רבנו. אפילו מאהרון הכהן. אפילו מתקופת הרמב״ם, כי זה מסורת שעוברת בין אבא לבין הבן.
אומרים אנשי כנסת הגדולה, העמידו תלמידים הרבה. כל יהודי יכול להעמיד, הרב, אני אעמיד תלמידים הרבה, מה אני רב? מה אני רב? אני רב. אני רב? יש לי ידיעה? אני בקיא בתורה שאני יכול להעביר אותה הלאה? בוודאי שכן ידידי. אולי תורה כמו פלוני לא, אבל אתה יודע, אחד או שתיים דברים מהחיים, אתה יודע כל מיני כללים בחיים, אתה יודע איך מתנהגים, אתה יודע דברים פה ושם, תעביר אותם הלאה. עכשיו, אם מישהו לוקח כלל ויסוד חשוב בחיים ממך, זה נקרא שהעמדת התלמיד. למה רבותינו השתמשו במילים והעמידו תלמידים הרבה? מה זה? מה הכוונה והעמידו? מה זה נקרא להעמיד? למה לא תגיד ללמד תלמידים הרבה? מה זה והעמידו? מה זה העמידו תלמידים הרבה? בכדי שאדם יעמוד על רגליו וידע הוא בעצמו איך להתמודד בכל מיני מצבים בחיים, ולהעמיד אדם שיהיה עם דעה ומחשבה, שהוא ידע בדיוק מה לעשות, מתי לעשות ואיך לעשות, אתה אמור לתת לו את הכלים. אז לא רק, זה מה שבעצם רבותינו באבות באו להעביר כאן מסר, לא רק ללמד תורה לאחרים, לא רק להדריך אחרים, גם לתת להם את הכלים ואת העוצמות שהם יעמדו בכוחות עצמם ויתמודדו עם הדברים שעומדים לנגדם. אחרי כתוב והעמידו תלמידים הרבה, שבעצם הם יעמדו על רגליהם, יעמדו על רגליהם לבד כתוצאה מהערכים שאתה נותן להם. דבר שלישי, ועשו סייג לתורה. מה זה ועשו, מה הכוונה ועשו סייג לתורה? מה זה סייג? סייג הכוונה היא גבול, הכוונה היא גדר, מחסום. הרי אדם יודע, אני מאוד קל לי השם ישמור ויציל להיכשל בשבת. אדם שני אומר, הרב, מאוד קל לי להיכשל בלשוני ולא להיות דובר אמת ולשקר. מגיע אדם שלישי, הרב, אני הרבה יותר נכשל במידת הכעס. כל אחד במשהו נכשל. עשו סייג לתורה. כלומר, תשים לעצמך כללים וכל מיני יסודות כאלו שלא תעבור ותגיע להיכשל באיסור תורה. וניקח דוגמה, יש איזו עצה מאוד גדולה שהביאו חכמי המוסר. אם אדם יודע שהוא מאוד מאוד נכשל באיסור כעס, הוא יקבל על עצמו קבלה. איזה קבלה? כל פעם שאני בא לכעוס, אני קודם כל סופר עד 10 ואז אני כועס. ואז זה בדוק ומנוסה שעד שהוא יספור עד 10 הוא ודאי לא יכעס. הוא בא לכעוס, רגע שנייה, קיבלתי עצמי קבלה, נדרתי נדר, 1, 2, 3, אבא, והוא לא יכעס. או עצה שנייה, יכנוס את עצמו בכנס. כל פעם שאני כועס, אני נותן 50 שקלים אם הוא אדם עמיד. אם הוא לא עמיד, 10 שקלים, 5 שקלים, 20 שקלים, שאני, לצדקה. רגע שהוא יכנוס את עצמו, אז פעם באו יחשוב פעמיים אם לכעוס או לא לכעוס. זה נקרא, ועשו סייג לתורה, תעשה לעצמך גדרים וסייגים, גדרים וסייגים, בכדי לא להיכשל ביסורי תורה. זה מזכיר לי את הגמרא במסרת יבמות, דף חף, אגב, אתמול עשינו שיעור בישיבה, שיעור כללי בישיבה, על המושג הזה. אומרת הגמרא ביבמות דף חף עמוד א', קדש עצמך במותר לך. מה הכוונה קדש עצמך במותר לך? מה הכוונה? זה מוזר, לקדש במותר. בדיוק, יפה מאוד, זה מאוד מוזר. בדרך כלל קדושה זה בדברים שאסורים לך. אתה, יש לך יצר רע שרוצה להכשיל אותך מאוד, אתה אומר, לא, אני לא נכשל. אני... זה במותר, זה הכוונה. הסבר נפלא מאוד. דבר נוסף, מה זה במותר לך? יש שתי דברים שהם אסורים מדאורייתא. כן, אבל אדם אסור להיות עם אישה. מכילה, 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 תיקון, תיקון, תיקון. ישנם דברים שהם מותרים מדאורייתא. כגון, אדם יכול להתחתן עם קרובת משפחה שלו, אם היא בדרכה של קרובה רחוקה. יכול, זה נקרא בהלכה שניות לעריות. אבל באו רבותינו חז"ל ואסרו את זה. אז הגמרא שם ביבמות, דף כ' עמוד א', היא דנה, למה רבותינו אסרו את זה? למה? אם מהתורה זה מותר, מותר. אז אומר, אמר רבה, קדש עצמך במותר לך. בכדי שלא תיכשל במי שאסור לך מהתורה להתחתן איתה ולא תצא ביחד,
לכן גדרו רבותינו שגם אלה שמותרים על פי דין תורה גם אז זה יעשו לך. שזה לא יפתח פתח. כי... מעולה, שלא יהיה פתח לאלה שאסורים מדאורייתא. זה נקרא קדש עצמך ומותר לך. כלומר, אלה שמותרות על פי דין תורה באו רבותינו ואסרו, כדי שלא תקשל באלה שאסורות על פי דין תורה. זה הכוונה ידידי וראי, ועשו סייג לתורה. מה זה סייג לתורה? בעצם תעשה לעצמך גדר ומחסום שלא תבוא להיכשל ביסורי תורה. אתה יודע שאתה נכשל, בא אליי איזה תלמיד, לפני אולי איזה 8-9 שנים. אני לא אשכח אותו, קוראים לו, משפחת לוי זה היה, משפחת לוי. יהודי, הוא היה גר בגבעת מסועה, הייתה לו סבתא שגרה במושבה הגרמנית, שם באזור, באזור עמק רפאים. הוא בא אליי כאן, שמע עליי, אומר לי, הרב, אני כל כך רוצה לשמור שבת. אני כל כך רוצה, אומר לי הרב, אתה לא יודע כמה אני, זה בוער בי הדבר הזה, אני רוצה להיות שומר שבת. אבל אני כל שבת לא מצליח. אז ישבתי אותו לאיזו שיחה, גרמתי שבלינדר שאני אביא לו איזה ספר מאוד מיוחד, שהוא כותב מה המעלה של שמירת שבת. ספר מאוד פשוט, עם סיפורים מאוד יפים, דברים מאוד מחזקים שזה יפתח את ליבו. ואז עלתה במחשבה לשאול אותו ושאלתי אותו, מה, באיזה דבר יש לך את הקושי הגדול ביותר? בעצם למה קשה לך מאוד לשמור שבת? באיזה דבר בשבת אתה מרגיש את הקושי? באיזה נקודה מסוימת? מה הקושי הגדול בשמירת שבת? אומר לי הרב, אחרי סעודת ליל שבת, מגיעים אליי חברים, וכו' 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 וכו', ונשכנעים אותי שניצר. במילים אחרות, אם הוא היה באמת עם כוחות גדולים מאוד, אז אם הוא יודע שהנפילה שלו זה החברים, שמגיעים בליל שבת אחרי הסעודה, אז הוא צריך לדעת מראש, אני עם החברים לא נפגש ביום שישי, בערב, לא נפגש איתם. כלומר, אם מה שגורם לו את הנפילה, וגורם לו שהשמירת שבת, היא לא תהיה שמירת שבת אצלו, זה בעצם כל הנושא של החברים, אז הוא ידע בדיוק מה הבעיה. תיקח את הבעיה הזו, ותימנע מלהגיע לאותה בעיה. על ידי שתמנע מעצמך, להתפגש עם אותם חברים. או שתאמר לאותם חברים, יש לי כללים כך וכך. או שתתחבר עם חברים אחרים שהם יותר טובים. אבל זה בהחלט דורש מהאדם כוחות מאוד גדולים, ותעצומות נפש מאוד גדולות בדבר הזה. אבל זו הכוונה ועשו סייג לתורה. כלומר, עליך לעשות מחסומים מוגדרים, כדי שהאדם לא יקשל ביסורי תורה. זה הכוונה. ועשו סייג לתורה. ויש איזה וורט שאפשר להגיד, איזה הסבר שאפשר להגיד כאן. ועשו סייג, אם תעשה סייג, אז לתורה. אז מקומך היא בתורה. אז אתה יכול לרוץ לתורה. כלומר, אם אדם חושב ש... התורה אני יכול ללמוד אותה כמו שאר מקצועות העולם, אנגלית, חשבון, גיאוגרפיה, טבע, זה לא ככה. לתורה יש כללים מיוחדים. בוודאי שכולם יכולים ללמוד תורה. הרב, למה אני לא זוכר כלום מהתורה שאני לומד? הרב, למה לא מרגיש חיבור לתורה? למה לא מרגיש שייכות לתורה? תגיד לי ידידי, אתה יודע שהתורה היא קדושה, שאתה צריך לבוא אליה ביראת כבוד? אתה יודע שאתה צריך ללמוד תורה באמת במקום פנימי של קדושה? אם תעשה סייג, כלומר תעשה גדרות, לא להיכשל ביסורי תורה, אז לתורה. אז תרוץ ישר לתורה, כי בעצם מקומך היא שם. ואולי אפשר להסביר כאן שהסיבה שהמשנה באה וכתבה דווקא שלושה דברים אלו ולא דברים אחרים, אחרי שכתוב שמשה קיבל תורה מסיני ובשרה ליהושע וכל נושא מסירת התורה, בא להגיד שאיך באמת התורה יכולה להיות מסורה בצורה הטובה ביותר, ואיך התורה יכולה באמת לשמר בצורה הטובה ביותר, זה רק על ידי שמה? שיקיימו את שלושה דברים אלו. אם אדם יקפיד את שלושה דברים אלו, אז מסירת התורה היא תהיה מסירה הרבה יותר בצורה באמת באמת נקייה ומושלמת. למה? כי שלושה דברים אלו מובילים את האדם למציאות של תורה
נקייה לגמרי. אני רוצה להביא שתי דוגמאות על הדבר הראשון בשלושה דברים. אבו מתונים בדין. מה הדוגמה של אבו מתונים בדין? יום אחד הגיע יהודי אחד לגאון הגדול הרב שלמה קלוגר, אמר לו, אמר לו הרב, חרב עליי עולמי, חרב עליי עולמי, ככה הוא אומר לו. למה, מה קרה בדיוק? למה חרב עליך עולמי? הוא אומר לו הרב, אני עובד במרתף יין, אני ינן, ינן, והפעם האחרונה הוצרחתי לעבוד עד ערב שבת במרתף היין, לא הייתה לי ברירה, עד ערב שבת. אומר לי הרב, עבדתי את השנייה האחרונה, אני רואה שכבר עוד רבע שעה כניסת שבת. אז אני אגיע לבית שלי, זה ייקח חצי שעה. ויש לי בכיס ארנק, מלא כסף. ואם אני אצא עכשיו בריצה לכיוון הבית שלי, אני לא אספיק, ואני אכנס לשבת, עם מוקסה, עם כסף בכיס. אומר לו הרב, מה עשיתי? הוצאתי את הארנק מהכיס, שמרתי אותו בין חביות היין. בסדר, אמרתי, אני אבוא במוצאי שבת. אני אקח את הארנק, אני אשיב לעצמי את העבודה שלי. אומר לי הרב, אני הגעתי עכשיו מוצאי שבת, הוא הגיע לרב במוצאי שבת. אומר, הגעתי למרתף היין, ישר השבת יצאה, רצתי במהירות, למה כל כספי נמצא בארנק? הגעתי למרתף היין, אני מחפש בין החביות איפה שהנחתי את היין, את הארנק, אני לא מוצא את הארנק. לא מוצא. הוא אומר לרב קלוגר, רב שלמה קלוגר, אומר לו, הרב, חשכו עיניי, כל עמלי של חודשים רבים, רבים, חזרתי פרוטה לפרוטה, הכל בארנק, הנחתי, חשכו עיניי. אומר לו, הרב, אני בטוח שמי שלקח לי את זה, זה בעל היקב, הבעלים, בעל הבית. הוא היחיד שיש לו את המפתחות של היקב, יש רק לי ולא. מי נכנס ולקח? רק בעל היקב. אומר לו, הרב קלוגר, בכל זאת אתה חושד, יש לך ראיה? יש איזו תמונה, מצלמה, יש לך איזה עקבות משהו, להעיד שזה הוא? אומר לו, הרב, אין לי שום ראיה, אבל אני משוכנע ובטוח שזה הוא, כי זה רק הוא יכול להיות. אמר לו, שלמה קלוגר, ככה הוא אמר לו, טוב, תקרא לי לבעל הבית, בוא נראה. הוא הלך, פתח תיק דין תורה, הזמין את בעל היקב לדין תורה. הגיע בעל הבית, נכנס, אומר לו, שלמה קלוגר, ידידי בעל היקב, תראה מה טוען כאן העובד שלך. מה הוא טוען? שאתה גנבת לו את הארנק? אומר לו, הרב, אני גנבתי את הארנק? הרב, אני גנב? אני יהודי כל כך עשיר, כלום לא חסר לי. יש לי בלי עין הרע נכסים לרוב, אני אגנוב ארנק של העובד שלי עוד? אני אגנוב ארנק? אתה משעמם לי בחיים? אני אגנוב ארנק? הוא אומר לו, אבל אתה היחיד שיש לך את המפתחות של היקב כאן, ואם לא אתה גנבת, אז מי כן גנב? אתה היחיד שיכול להיות, מי אם לא אתה? הוא אומר לו, הרב שואל אותי אם גנבתי, לא גנבתי, לא גנבתי את הארנק. פונה הרב שלמה קלוגר לעובד, אומר לו, כבוד העובד, טבעת לדין תורה את בעל היקב. בעל היקב כך טוען, מה אתה יכול לטעון כנגדו? אומר לו הרב, לא מאמין לכל מה שהוא אומר, מה שהוא מוציא זה שקר, אין אדם אחר שיש לו מפתחות, חוץ ממנו, מה זה יכול להיות? רק הוא, מי זה יכול להיות? רק הוא. טוב, רב שלמה קלוגר אמר, טוב, תצאו 5 דקות לבחוץ, תחזרו עוד 5 דקות. לפעמים, כשלוקחים איזה פסק זמן, חושבים, עולה רעיונות בראש, שקשה לחשוב עליהם מתי שאתה נמצא במסע ומתן. חשב רב שלמה קלוגר, חשב, התעמק. אחרי 5 דקות הם נכנסו שניהם ביחד, אחרי ויכוחים שהיה במסדרון. אותו עובד יודע כבר שאין לו בכלל למה לחזור לעבודה יותר, אחרי מה שהוא עשה, ובא לבית. נכנסו שניהם, פונה הרב קלוגר לבעל היקב, לבעל היין, ולפועל, האם דעותיכם השתנו? האם מישהו רוצה להודות על משהו? האם מישהו רוצה לחזור בו? אמר הפועל לרב קלוגר,
איני חוזר במקלום, הארנק שלי עם כל כספי נגנף משם, ולא עולה בדעתי אף אחד אחר, אלא רק בעל הבית. ואני נשאר בתביעה שלי, דבעות. פונה רב שלמה קלוגר לבעל הבית. נו, לפני שאני מכריע, מה אתה אומר? אומר לו הרב, זה לא אני. אומר לו, בעל הבית לרב, זה לא אני. אז אני יכול להכריע, אומר להם הרב קלוגר, אמרו לו הרב כן. אומר, תראו מה זה חוכמה, מה זה הביאו מתונים בדין? מה זה כולם בחוכמה עשית? מה זה הביאו מתונים בדין? כמה חוכמה צריך בדין? אומר שלמה קלוגר ככה, אם בא לבית אתה אומר שזה לא אתה גנבת, אז סביר להניח שלא יהודי פרץ ליקב וגנב את הארנק. למה? כי זה היה בשבת, ויהודי הוא בחזקת כשר, הוא לא יפרוץ. כנראה שמי שפרץ זה גוי. ואם זה גוי, גוי שנגע ביין, מה דין היין? יין נסך, אסור לאכול. אומר לו שלמה קלוגר, אני עכשיו לוקח את השליח שלי, שיחיז בבית הכנסת. הוראה ממני, מהבדץ של העיר. אסור לקנות יין ממרתפי היין של מר פלוני אלמוני. חשש מאוד גדול שהיין כולו נסך. שמע איזה בעל היקב באותו רגע בעל הבית, פניו העדימו, הוא לא האמין. אמר לו הרב, סליחה. עשה חשבון עם עצמו, אמר, כמה הרווחתי בארנק, תגיד, 5,000 שקל? כמה עכשיו, אם אני לא אמכור את הילות, כמה אני אפסיד? מאות אלפי שקלים. אומר לו הרב, אני מצטער, מודה, אני גנחתי את הארנק, אני... אמר לו הרב, איי, שיש לאדם שיקול כלכלי, פתאום מוכן להודות על האמת. שכתוב בתורה מדבר שקר תיחק, זה בעיניך כלום? זה דרך הכלכלה... עקיפה, בדיוק, בדיוק. אחי ורעי היקרים, הביאו מתונים בדין. יש איזה שני ביאורים. אתה עצמך אל תמהר לפסוק ולהכריע. וזה מה שעשה כאן עכשיו שלמה קלוגר. הוא לא... הרי לכאורה, אם מפתחות נמצאות רק אצל בעל הבית ואצל העובד, ודאי שהעובד לא גנב. אז מי גנב? זה רק בעל הבית. אז הגיוני שזהו גנב. אז האשמה היא עליו. האשמה היא עליו. אבל מה עשה הרב קלוגר? לא מיהר להכריע. מה עשה? ניסק, תודה רבה, אתם פה עסקים מצוות. הביאו מתונים בדין. היה מתון, בדק, חשב, דבר חוכמה. מה לעשות? ואז הוא הכריע. הביאו מתונים בדין. כפותו יעמיד את הזה, סטנדר. הביאו מתונים בדין. אחי ורעי יקרים, כמה אדם צריך לדעת. לא, כפותו ירים את זה, יש שם איזה משהו בקצה שאתה יכול להרים אותו. הביאו מתונים בדין. ידידי היקרים, אתה רואה איזה משהו מחשיד מאוד בשני. משהו מאוד מוזר בשני. בעל באשתו, אישה בבעלה. ילדים, חברים, מכרים, לא משנה מה. אל תמהר לחרות. אתה כזה? הוא כזה? היא כזו? הביאו מתונים בדין. רגיעה. שלווה. תחשוב לעומק. תנסה לפעול בדרך חכמה. תנסה לשאול שאלות לפני זה. אם אדם מתון, יכול לפעמים להרוויח חיי נצח, ולמנוע עוולה, והוצאת פסק דין לרעה מהאנשים. כלל הדבר הזה. כלל. אני רוצה לסיים את המשפט, עוד דוגמה. להביאו מתונים בדין, עוד דוגמה. היה גאון, רבה של העיר לודג'. קראו לו רב אליהו חי מייזל, זה היה השם שלו. יום אחד באו שתי נשים, שהיו מגורות בסמיכות, אחת לשנייה. וכמו שידוע לכל הציבור היקר, שפעם, בדורות קודמים, לא היו בבית מכונות כביסה, אלא היו תולים, וגם לא, כל שכן לא מייבשי כביסה. היו הולכים לנהר,
מכנסים את הבגדים שם, ותולים את זה בחוץ, בחוץ לבית. לוקחים כמה חבלים, קושרים מעמוד לעמוד, תולים. שתי שכנות, היו מאוד טובות, מאוד ידידות אחת עם השנייה. גם בשכנות מאוד מאוד טובה. פתאום שתיים הגיעו לבית הדין, וכל אחד טענה בפיה. תליתי אתמול בגדים בכביסה, וגם חברתי תלתה כביסה, ואחת מהכביסות נגנבו, ומה שנשאר זה שלי. אז הראשונה אומרת, של חברתי נגנב, מה שנשאר שלי. והשנייה טוענת, לא, של חברתי נגנב, מה שנשאר זה שלי. שמע את זה הרב מייזל, רבה של העיר לודג', הוא לא ידע מה לעשות. בהתחלה הוא לא ידע מה לעשות. הוא בא לקח כל אחת, כל אחת, וניסה, תגידו לי, את בטוחה? הרי לא ייתכן בעולם, בגדים אפשר לזהות. מאמן, מה שלי, מה שלה? אבל היות ופעם הבגדים היו מאוד דומים, לא היה מבחר כמו היום, שפע גדול כמו היום, מפעלים לרוב, פעם היו בגדים פשוטים מאוד. אז היה ספק אמיתי, לדיין. ביקש הדיין מהאנשים האלו, טוב, תצאו בבקשה, תחזרו אולי עוד שעה, עוד שעה. ובינתיים תוך כדי, הוא בא, רץ, קרא לאשתו, אמר אשתי, תביא בבקשה בגדים מהבית. תביא איזה שקית מלאה בבגדים, תביא. אשתו באה, הביאה לו שקית מלאה בבגדים, והרב הדיין, הרב מייזל, בא וערבב את הבגדים שאשתו הביאה לו מהבית עם אותם בגדים שעליהם יש מחלוקת. ערבב את הכל בקערה, ערבב את הכל. אחרי שעה נכנסו שתי אנשים. אמר, בבקשה, את בחוץ, הראשונה תיכנס לבד. אומר לה, בבקשה. תסתכלי עוד פעם, הבגדים שלך או לא שלך? אומרת לו, הרב, זה שלי. הכל כאן שלי, הכל כאן שלי. אומר לה, הרב, תבדקי בבקשה עוד פעם. לפני שאני מכין, אני רוצה שהכל יהיה ברור. תבדקי, זה שלך או לא שלך? הרב, כל מה שיש כאן שלי. הרב אמר, טוב, בבקשה תרימי בגד בגד ותגידי לי, ליתר ביטחון. שלך או לא? הרב, זה שלי. זה שלי. זה שלי. עברה על כל העשרות בגדים שיש באותה קערה, הכל שלה. אמר, טוב, תודה רבה, תצאי לבחוץ, תקריא לי לשנייה. קרא לשנייה, אמר, בבקשה, בגדים האלו שלך או לא שלך? אמר לו, הרב, זה שלי. כך טלתי בהתחלה, זה שלי. אמר לה, הרב, בבקשה עוד פעם, תעברי בגד, בגד, תגידי לי. התחילה להרים בגד, הרב, סליחה, סליחה, זה לא שלי. הרים את הבגד השני, הרב, כן, זה שלי. זה לא שלי. זה לא שלי. זה שלי. זה שלי, זה שלי, זה לא שני. וכן הלאה. הרב בא קרא לאישה הראשונה שנכנסה ואמר לה, אני מכריע את הדין שאת לא דברת אמת, והשנייה כל הבגדים שייכים לה. אמר לה, איך את מעיזה להגיד שזה שלך, זה בגד שלי בכלל מהבית שהרבבתי אותו בערימה הזו? את אומרת שזה שלך? נזף בא רבי אליהו חיים מייזל ואמר לה, גברת, מי שלא הולך בצורה אמיתית, אין לו נסעת ונתת באמונה, אין בו ברכה בכלום. זה נקרא אבו מתונים בדין. אם זה היה אדם אחר, שאין לו כל כך את החוכמה ואת הפיקחות של הדין, מה הוא היה אומר? היות ואי אפשר לזהות למי הבגדים שייכים, חצי חצי. כמה יש כאן? 10 חולצות? 5-5, פשרה. ואז מי היה ניזק? אותה אישה שדוברת אמת, שבאמת זה שייך לה, היא תפסיד. בגלל השקרנית, אני אמורה להפסיד 5 חולצות? אבל אדם שהוא מתון בדין, לא ממהר להכריע ולפסוק, אלא הוא מתון, אז הוא יודע בדיוק. צפים לו בראש דברי חוכמה, ואז הוא מכריע. כל מיני כאלה שאלות חכמות, תחכומים למיניהם, מעשים חכמים, כך הוא מכריע בדיוק, מה כן, מה לא. אבל נסכם את סוף המשנה הראשונה, ונמשיך למשנה הבאה, משנה ב', בזמן שנותר לנו. אדם צריך להצטייד בשלושה כללים אלו. אבו מתונים בדין, נראה לך שכל הראיות אצלך, אתה משוכנע במאת האחוזים
שהצדק איתך, אתה משוכנע במאת האחוזים שפלוני אלמוני לקח לך, גנב לך, עשה מעשה אשר לא יעשה, אל תמהר להכריע, תמהר לפסוק, תהיה מתון, תבדוק, תחקור, תדרוש, רק שאתה שלם עם עצמך אבל לגמרי, בלב נקי. רק אז תכריע את הדין ותפסוק, אבל תהיה מתון. דבר שני, העמידו תלמידים הרבה, כל אדם יש בכוחו להעמיד תלמידים, כלומר, להשפיע השפעות טובות על האחרים, לזכות את הרבים. יש לך ערכים טובים, תעביר את זה הלאה. העמיד תלמידים הרבה זה לאו דווקא אדם, שהוא תלמיד חכם, שהוא בקיא בשס, בקיא בהלכה, בקיא בתורה. מה זה להעמיד תלמידים הרבה? יש לך ערכים ויסודות טובים לחיים? תעביר, תלמד את זה. כללים טובים בחיים, תעביר את זה. מוסר השכל שלמדת אתה מחייך בעבודה, בעסקים, תעביר את המוסר השכל לאחרים. כמה חשוב להיות אדם ישר, אדם נאמן וכן הלאה. זה נקרא להעמיד תלמידים. ולמה זה נקרא להעמיד? כי אתה נותן להם את הכוח, את הכוח ואת החוכמה שהם יעמדו בכוחות עצמם בחיים. מידה שלישית ואחרונה, ועשו סייג לתורה. מה זה סייג לתורה? אם אתה יודע שיש לך חולשה בענייני תורה, ואתה בעצם יכול להיקשה לדברים מסוימים, תעמיד לעצמך גדרות וכל מיני כללים, בכדי שלא תיקשל. לעשות לעצמך כללים וסייגים, לא לעבור ולהיקשה בדברים הרבה יותר חמורים, כמו הדוגמאות שאמרנו למעלה. ורק כך התורה תהיה מסורה בצורה טובה ומושלמת על לדורות עם ישראל. כעת סיימנו משנה ראשונה בפרקי אבות, פרק א', ולפחות נתחיל את המשנה השנייה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדור. שמעון הצדיק היה בשיירי כנסת הגדולה, זו המשנה השנייה. הוא היה אומר, מי זה הוא היה אומר? שמעון הצדיק. כן, בוודאי, קבור, כן, קבור כמו שמעון הצדיק. להדגיש מספר אחד. הערבים קוראים לקבר שלו שייח' ג'ראח, שכונת שייח' ג'ראח. אני מהיותי קטן, בגיל 3. הייתי הולך עם מור אבי, אבא שלי, זה הצדיק קדוש לברכה, הרבה מאוד, החלק שלי, החלק שלי היה שם בשמעון הצדיק. ודאי. כן, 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 חלק השני היה שם, שמעון הצדיק, לא ישכח. איי, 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 איי. מה הוא היה אומר, שמעון הצדיק? את המשנה, המשפט המפורסם כמעט בפי כל יהודי. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, תורה, כולנו יודעים מה הכוונה תורה, על העבודה, לא הכוונה העבודה בסופר, לא הכוונה העבודה בהייטק. איזה עבודה יוסף מדובר כאן? איזה עבודה? עבודת? תפילה. כל הכבוד. עבודת השם שמגיע דרך התפילה. כמו שכתוב הוא לעובדו בכל לבבכם, ואומרת הגמרא במסכת ברכות, איזה עבודה שהיא בלב, מביא את זה גם ירושלמי בברכות דלת עמוד ב', איזה עבודה שהיא בלב, הווה אומר זו תפילה. זה נקרא עבודה. על התורה. ועל העבודה שזו תפילה, ועל גמילות חסדים. אלה שלושה דברים לכאורה מאוד פשוטים, וכעת נסביר. שמעון הצדיק לא סתם מכונה במילה צדיק. שמעון הצדיק היה מקפיד על קלה כבחמורה, ולמה הוא נקרא צדיק? למה הדביקו לו את התואר צדיק, מה שלא הודבק להרבה מאוד חכמים? אז יוסף הצדיק היה, הוא היה מכונה ככה בגלל הקדושה שלו. אבל שמעון הצדיק, למה היה שמעון הצדיק? קרוי. אז גם בספר מגן אבות התקשה בשאלה הזו וכו'. ולי נראה להסביר בסייעתא דשמיא, שאחת הסיבות המרכזיות ששמעון היה נקרא הצדיק, זה בגלל המילים הבאות של המשנה. שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה. מה זה שיירי כנסת הגדולה? שיירי הכוונה היא מהאחרונים באנשי כנסת הגדולה, מלשון שיריים,
מה שנשאר בעצם בסוף. שאלה היא שהיא הרי בסוף. הסבר ראשון. אמרתי בסייעתא דשמיא, אבל הסבר נוסף, מה זה מי שירא כנסת הגדולה? כל הכבוד. הוא התנהג כמו שהוא שיריים מכל אנשי כנסת הגדולה. בעצם הייתה בו מידת הענווה ברמה כל כך גבוהה וגדולה, והוא שם את עצמו כשיריים, בכלל הוא החשיב את עצמו. ממש, הוא ויתר על כבודו, ביטל את עצמו לגמרי. מי שירא מלשון שיריים. אגב, אם אדם נפגע מדבר שעושים לו, והוא שומר טינה ובורח ולא מתקשר ומתחמק והכל, מה זה? חד משמעית, זה רק גאווה. זה רק גאווה. תראה, באותו רגע מותר לבן אדם להיפגע, כי אנחנו אנשים עם רגשות. אמת. אבל דקה אחרי זה צריך להחליט. כל הכבוד. אם אדם נפגע ושומר טינה והולך עם זה לאורך זמן, תגיד לי, כלומר, האגו שלו, הכבוד שלו נפגע והתרסק. אז עכשיו, אם הוא הולך עם זה כמה ימים בפרט, או שזה מזעזע מאוד, זה אומר שהוא בעל גאווה בצורה שאין כדוגמתה. הרב, לפעמים זה פחות גר, לפעמים זה יותר הרגשה של ישראל. כאילו הוא דיבר ככה, אולי הייתי צריך... לא, זה הכל שורש גאווה, אין ספק. אבל אתה מכיר את הקטע הזה שאתה אומר, אולי הייתי צריך להסביר את עצמי יותר. הבנתי, רבי דוד, רבי דוד, רבי יצחק אומר, לא, מיכאל אומר, אם אתה נפגש עם אדם פעם ראשונה, במסגרת העבודה או משהו, פתאום הוא קם והלך, אולי אמרת זה משפט לא מתאים, תבדוק את עצמך, זה בסדר גמור. אבל אם זה התנהלות של בן אדם ביום יום שלו, הרגילה, אתה גם מכיר אותו, אתה יודע שזה לא בגלל שדיברת איתו בצורה כזו אחת. אומר ברור העולם, אם אדם הוא בעל גאווה, כך אומר ברור העולם, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. אז מעלתו של שמעון הצדיק הייתה שהוא היה מי שירא כנסת הגדולה. מה זה מי שירא? שם את עצמו כשיריים. כלומר, ענווה, ביטל את עצמו. מי שירא מלשון שיריים. וזו הסיבה, אחת הסיבות המרכזיות, שקראו לו שמעון הצדיק. דרך ענווה אפשר לזכות למעלות גבוהות מאוד. זה גם משנה מפורשת בפרקי אבות פרק שישי. זה גם פסוק בשלמה המלך, עקב ענווה יראת השם. בעצם אפשר להגיע לדרגה שברור העולם רוצה מהיהודי. מה השם אלוקיך שואל מימך קיים? ליראה, יראת שמיים. אפשר להגיע דרך מידת הענווה. פסילת ישרים. אי אפשר בלי מידת הענווה. אי אפשר בלי זה. הרמב"ן. אדם גאוותן הוא לא יכול להיות ליראת שמיים. אגב, אם אין יראת שמיים, מה זה אומר? הוא אדם מסוכן, אי אפשר לסמוך עליו. מה הרמב"ן אומר על התלמיד, על הצבא שהוא הביא לבן שלו? תתרחק ממידת הכעס בצורה לא רגילה ותעלה על ליבך מידת הענווה, שהיא כוללת את כל המידות הטובות. וזה משהו מדהים. הרמב"ן אומר לבן שלו יש הרבה מידות טובות, אבל יש מידה אחת שהיא כוללת בתוכה את כל המידות. כמה אנשים שואלים אותי הרב? הכי קשה זה בבית, איפה שנוח. אגב, אמת אמת, אבל שזה המבחן של הבן אדם. אמיתי, בחוץ, להיות ענווה, זה מול אנשים. לא חוכמה, מישהו זר, אתה חייב. מין יורה. לא חוכמה. איפה חוכמה, ואתם תוכל בית פנימה. עם הילדים, עם האישה. כן. הרבה אנשים שואלים, הרב, יהודי בא אליי כאן. הרב, אבל לפעמים צריך להעמיד את האישה במקומה, לא בקטע חס ושלום, שלא לכבד אותה. פשוט אישה, אם לא שמים לה לפעמים נקודות. סייג, נכון, צריך לשים לה סייג, נכון. זה יכול להזיק למהלך הבית. אני לא רוצה להרחיב בזה עכשיו בנושא הזה, אבל הרבה מאוד אמת בדבריך, אבל זה בלי דרשו בפני עצמו, יש בזה כללים כאלו או אחרים בדבר הזה. לבד לכבד אותה מאוד. רבי יצחק שאל אותי יהודי אחד בפרשת נוח את השאלה הבאה, הרב, אני רוצה למצוא חן בעיני השם. מה זה למצוא חן בעיני הבריות? שאתה רואה, הם תמיד זוכרים אותך לטובה. אתה זוכר את פלוני אלמוני שהיה כאן, תשמע, איזה נחמד הוא, איזה נעים הוא, איזה רושם טוב הוא השאיר עליי, תשמע, זה נקרא בעצם חן. איך זוכים לחן? הרי מה כתוב אצל נוח יוסף? ונוח מצא חן בעיני השם. עכשיו כותב האור החיים הקדוש, אם אני זוכר, טוב? שתייה. כן, ראשי תיבות שתייה. מה זה שתייה? שין, שתיקה, תת. תורה, תף, שתייה, שין, שתיקה, תף, תורה, יוד, יראת השם, הי, הוכחה.
אם אדם יודע לקבל את הוכחה מהשני, יודע לקבל מוסר מהשני, טעיתי, אתה צודק, סליחה, טעיתי. מודה ועוזב ירוחם. אומר, אז הוא מוצא חן בעיני השם. אבל יש פסוק, מפורסם וידוע, לענבים ייתן חן. מה זה לענבים ייתן חן? אם אדם רוצה לזכות לחן שבורא עולם ייתן עליו, אפשר להגיע לחן דרך מידת הענבה. הענבה היא נוסכת על פני האדם, חן אלוקי מיוחד. אגב, איפה אני ראיתי זה הכי הרבה? אלמור אבי זה צוקל שהיה בעל רוח הקודש גדולה מאוד, הרב של שכונת בית ישראל ומאה השערים, הרב הספרדי של האזור. הוא היה בעל השגות עצומות, כל גדולי עולם היו אצלו בבית. הוא ראה דברים על אנשים מכאן ועד. למה? והייתה בו מידת ההדרה שלו, הייתה כדוגמתו. הגדירו את מור אבי כבר, שהוא שני בהנהגה שלו, לרב בן ציון אבא שאול לצלצל. אגב, הכל הוא קיבל ממנו. וראית חן אמיתי על פניו, ראית מה זה יראת השם נקייה ותאורה על פניו, ראית כל מי שהיה מתחבר אליו. הנה עכשיו הגעתי לכאן משיעור שמסרתי בבניין שלי, בהזכרה של מישהו למעלה בקומה עשירית. הוא הצליח להגיע לשפיץ, מאוד קשה. מישהו בא, אמרתי, הפלבני, ייסעתי איזה יהודי אחד לפני שבוע בבני ברק, ככה הוא אומר לי בגיל 70 ומשהו. ודיברנו כל מיני צדיקים, ואותו יהודי הזכיר את אביך, רבי יוסף פלבני. אומר לי, ומה הוא אמר עליו, כך וכך. תמיד אני נתקל בלי סוף באנשים, בכל מיני מקומות, בכל העולם. אגב, טלפון, בכל העולם. בוודאי, מה זה הרב יוסף פלבני? לענבים ייתן חן. חן אמיתי! למצוא חן וחסד בעיני אלוקים! דרך מידת הענבה. תכונה עילאית, זה תכונה עילאית. דרך מידת הענבה. לענבים! אם תהיה ענב, ייתן חן. דרך הענבה זוכים לחן. שזה בעצם הרמה הגבוהה ביותר של האדם ברוחניות, אין למעלה ממנה. אין לי מה לדבר הזה, לענבים ייתן לכם. אז שמעון הצדיק זכה, שהוא הדביקו לו את התואר צדיק. צדיק, מה שרבים וטובים, תנאים ומוראים, לא זכינו, לא ראינו שזכו למשפט צדיק. בגלל דבר אחד, מי שירא כנסת הגדולה, הוא שם את עצמו כשיריים, כלומר ביטל את עצמו, הצניע את עצמו, נהג במידת הענבה, איפה? בכל אנשי כנסת הגדולה. הצטנע. לא יחזיק מעצמו כלום. מי שירא, אם אתה שיריים, אתה זוכה למידת צדיק. כל גדול העולם. אפילו הרב קניאבסקי. ברגע שמור אבי נפטר, אמר נפטר עכשיו, אחד מנבב צדיקים בירושלים. הוא אמר לה מפורש. היהודי אחד לא רוצה להזכיר את השם שלו, כולם מכירים אותו, ענק שבענקים. אמר, מור אבי היה ראש על המדבב צדיקים. ואחד הדברים שהוא הגיע, השגות גבוהות מאוד, שהוא ראה את הכל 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 בעולם. הכל הכל הוא ראה. בעלי, וזה מישהו כמו רנטגן. הוא לא עשה מזה, לא כסף, הוא לא עשה מזה כסף. ולא פרסום, והוא ברח מזה כמו מאש. למה? כי הוא רוצה לשבת וללמוד. ויור, במפריעים לו בדברים האלו. כדי הוא בורח ברחובות, בורח, מסתגר באיזה בית מדרש, לומד שעות מבוקר עד לילה. הוא לא עשה מזה ביזנס. מידת ענבה אמיתית הייתה בו. לענבים ייתן חן. כך מוצאים חן וחסד בעיני אלוקים באדם. זה אחד הדבר הזה. השם מביא את זה. הבן אדם אפילו לא צריך לדעת והוא לא מודע, זה בא לו בטבעיות. מה? השם מוריד את המציאת חן, השם מביא את זה על האדם. חד משמעית. הם לא רוצים את הידיעה הזאת. בדיוק ככה, בדיוק. אגב, מי שענב אמיתי... שרוצה הוא לא ייתן. בדיוק, כל הכבוד. מי שענב אמיתי, הוא לא רוצה לך דברים האלה. זה משהו אמיתי מטבעו, הדבר הזה. האמת שהייתה עיר בפרס מאוד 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 של בעני ענבה וצדיקים עצומים, זה עיר יזד. העיר יזד, יזד, אלו היו אנשים, הם היו נקראים התלמידי חכמים. שם כאן, מי שם ביזד? כן, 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 יפה. כן. קראו לכל העיר הזו, התלמידי חכמים והצדיקים של איראן. של כל זה. כל השאר היו סוחרים, ממולכים, מפולפלים. אבל שם היו אנשים ענבים, אגב, זו הסיבה שלא כל כך החשיבו אותם. אמרו, לא, אלו, אלא עם שכל. כי הם היו מאוד דבוקים במידת הענבה והצניעות. והם היו אנשי תורה אמיתיים. הם קראו לי שמעון הצדיק צדיק. צדיק, מי שירא כנסת הגדולה. מה הוא היה אומר? עוד פעם! מי ששם לב, מה כתוב במשנה? הוא היה אומר. מה זה הוא היה אומר? מה זה הוא היה אומר? איזה ניסוח זה? כל התורה, שמכתב תורה שבעל פה, מה כתוב? רבי שמעון אומר, או שמעון הצדיק אומר. כמה צריך שיהיה כתוב? שמעון הצדיק היה מי שירא כנסת הגדולה, ואמר. שלושה דברים העולם עומד כך וכך. מה זה? הוא היה אומר. ידידי בראי היקר, הוא היה.
ואז הוא אומר, קודם כל, הוא עצמו היו בו את המילים, את המידות האלה שעליהם הוא דיבר, הוא היה כך, הוא התנהג כך, הוא למד כך, הוא חי כך. הוא היה, ולכן, אומר, לכן הוא יכל להגיד לאחרים, שלושה דברים אבל לא עומד, על התורה ועל העבודה ועל גבול חסדים. שמעון הצדיק הרגיש, הוא חש מבשרו והוא הרגיש איך באמת כל קיום העולם, כל הקיום של העולם תלוי בתורה ובתפילה ובחסד. שולחן עם שלושה רגליים, שלוש רגליים, רגל תורה, רגל עבודת השם שזו התפילה ורגל של החסד, בלי זה, והחוט המשולש לא במהרה ינתק, אי אפשר. הוא היה כך, לכן הוא אמר שלושה דברים העולם עומד. זה לא יומן. מה זה עומד? למה לא כתוב עולם קיים? למה הוא לא אמר שלושה דברים העולם קיים? על התורה ועל עבודה ועל החסד, על גמילות חסדים. למה הוא אמר שלושה דברים העולם עומד? שיגיד העולם קיים. כי אם לא, זה נופל. כל הכבוד, דומה לזה. מה הכוונה עומד? עומד הכוונה, אמיתה? מבחינה שיהיה כתוב קיים, הבעיה קיים. קיים פרוש, הוא עומד חזק. זה מעמיד אותו, אבל על קיים. עומד זה גם נפילות. עומד זה גם נפילות. מה אתה אומר שמה? שזה מעמיד אותו אבל על קיומו. אז שיהיה כתוב קיים, הרבה יותר שיהיה כתוב. כן, אבל קיים זה יכול להיות קיים וזה ענני. לא, זאת אומרת שבלעדי שלושת ה... התורה, העבודה וחסד. בלעדי שלושתם העולם... גם טוב עבור היה קיים, אבל זה לא היה עומד. טוב, יפה. מה שהבן שלי יוסף אמר, זה משפט מאוד מאוד, אדם לא יכול להגיע למצב שהוא עומד בלי שלפני זה מה הוא? נופל! יוסף כבר בלי נפילה, אי אפשר להגיע אחר כך לעמידה! מה שכבודו אמר זה גם אמיתי. מה הדברים שבעצם מעמידים את העולם ומקיימים אותו? אלו שלושה דברים אלו. תירוצים נפלאים. תירוץ שלישי. למה כתוב שלושה דברים העולם עומד? למה לא כתוב קיים? איי, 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 אדם שהוא עומד הוא יכול ללכת. אדם שהוא עומד הוא יכול להתקדם. אדם שהוא עומד הוא יכול להתפתח. אבל דבר שהוא קיים לא תמיד יש לו אפשרות ללכת ולהתקדם הלאה. הוא עומד כאילו במקום. במקום בדיוק, סגור. בצבועה, בעשייה כל... בדיוק כך, אומר שמעון הצדיק. העולם הזה אי אפשר להשאיר אותו, עולם, סגור. צריך לקיים את העולם, להעמיד את העולם בצורה כזו, שיהיה פירות ופרי פירות למעשיך. התורה הוא תפילה וחסד, זה משפיע ברכה לעולם. זה מביא כוחות לעולם. זה מכניס מרץ וחיות לעולם. מכניס חמצן לעולם. לכן אומר שמעון הצדיק, על שלושה דברים העולם עומד, כי לכל עומד יש לו מהלך על אב וחיות. על התורה, ועל העבודה, ועל גמילות חסדים. למה התורה היא ראשונה? למה התפילה היא שנייה? למה החסד הוא שלישי? באמת, לולא התורה אי אפשר. העולם לא מתקיים ללא. כי כתוב, לולא, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ שמתי. מה זה אם לא בריתי? מה זה בריתי? בריתי זה נקרא ברית התורה. אם לא הייתה בעולם ברית התורה, אומר בעולם, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הארץ והשמיים לא קיימים. איזו התורה מקיימת את העולם, מחזיקה אותו. לכן, השלושה דברים העולם עומד, התורה זה הצלע הראשון, זה מעל הכל. הרב, אני, איך אמר לי יהודי אחד, הרב, אני מאוד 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 איש אגון, ישר, בעל מידות. איש אמיתי לא עושה עוולה לאף אחד. תורה קשה לי ללמוד. אז זכית לצלע השלישי של חסד, כל הכבוד לך. אבל הצלע המרכזית חזרה. אני רוצה לסיים את דבריי בידיעה. ציבור יקר ואהוב. אדם רוצה לזכות למעלות גדולות. ולכינוי הגבוה ששמור אך ורק ליחידי סגולה, כינוי צדיק, זה רק על ידי שהוא יהיה מי שירא. שהוא ישים את עצמו כשיריים, כלומר יתנהג במידת הענווה והצניעות.
ברגע שאדם יהיה צנוע וענב, כלומר ישים את עצמו כשיריים, אז הוא יזכה לדרגה גבוהה של רוחניות. ואז הוא יזכה למציאת חן, כי לענבים ייתן חן. מידת הענבה. אני רוצה באמת להתפלל לברוא עולם, ולאחל גם לכולנו, שנזכה לרכוש את מידת הענבה במסירות, וזה חיים אחרים, אדם הוא ככה, הוא לא נהיה פגיע, הוא יודע להחליק ולהעביר דברים, הוא יודע למחול ולסלוח לאחרים. ענבה! מידת הענבה זו מידה שהיא מושלמת אצלו, היא משלימה אותו. ושנזכה כך באמת למצוא חן וחסד בעיני אלוקים ואדם, אמן ואמן.